שם בעצם בפעם הראשונה ראינו מה זה מלחמה, כי כל הצומת הזאת הייתה חסומה, הטנקים שלנו בערו, ואני זוכר שמתוך כל התופת הזאת הגיע איזשהו חייל שריונר, שאחר כך זיהיתי אותו כאחד שהיה חניך שלי בצופים איזה 3 שנים לפני זה. והוא ככה בכל בכי אמר שהוא כבר פעם שנייה שהוא נפגע והם בורחים כי התופת היא נוראית. היה ברור שמדובר במערך מבוצר. אנחנו היינו שם כבר מתחילת המלחמה, כך שהבנו בדיוק מה מתרחש בשטח. היה מדובר בריכוז כוחות גדול מאוד. והיה ברור לנו שאנחנו הולכים לקראת קרב קשה מאוד. התחילו בעצם אצל אמנון רשף. אמנון רשף התחיל ללכת צפונה, וההתקלות שלו הראשונה הייתה במה שקראו צומת טרטור לקסיקון. הגענו לציר לקסיקון, שזה היה ציר לאורך התעלה. התחלנו ונסענו צפונה. שם נתקלנו בפעם הראשונה אני חושב שזה היה גדוד שקד שהושמד. לא ידענו מי זה, אבל ראינו כלי רכב מושמדים, שרופים. תיארתי את זה כבר הרבה פעמים עם הריח כזה של שרוף של מלחמה, שזה נכנס לך טוב טוב, אתה מרגיש אז את הפחד, ממש. היה ליל ירח מאוד בהיר, ולאורך ושמענו כל הזמן היו התפוצצויות של ארטילריה, ולאורך כל הדרך היו טנקים שלנו שרופים וסוללות תותחים 175 ו-155 מילימטר נטושות, שרופות, והיה ריח באוויר של גופות שרופות ועשן, וזה הריח לא טוב כל העסק. בשלב מסוים הזחל"ם שאני הייתי בו, שהייתי המפקד שלו, התחיל לקרטע. אז עצרנו, סתימת דלק, סתימה פה, סתימה שם, וקרטענו עוד איזה כמה קילומטר, ולא... זהו, שבק. והשיירה חלפה על פנינו. זה בעצם מה שהציל לך את החיים ולכל החבר'ה בזחל"ם בדיעבד. כן, והזחל"מים שעקפו אותנו היו עמוסים לעייפה, והאנשים שלי רצו לקפוץ לא כולם. חלק רצה לקפוץ לזחל"מים שעברו אותנו, אז אני בכוח אמרתי להם להישאר על הזחל"ם שלנו. בדיעבד הם ניצלו כולם. אסנת זיבל הייתה בת כיתה שלי בבית ספר היסודי, עד שאביה יחיאל נהרג בחווה הסינית. מאז לא ראיתי אותה 25 שנים. אני זוכרת שתמיד רציתי לשאול, תמיד רציתי להבין. המקום היחידי שאני יודעת שלפיו מה קרה שם, זה אנציקלופדיה לביטחון ישראל שקיבלנו באיזה יום עצמאות אחד. ושכתוב שם ככה על החווה הסינית בעצם, שאני יודעת שאבא שלי נהרג בחווה הסינית וזהו. לא יודעת יותר. אני לא יודעת כלום. ואני תמיד רציתי לדעת, אבל תמיד נורא התביישתי לשאול. כאילו, אבא שלך, נכון? הוא גם משם. ואמיר קרן, שכאילו זה דמות כזה שתמיד היא ברקע, אבל אף פעם לא עשיתי לשאול, כי משתי סיבות. אחת זה תמיד שפחד מיד אני אתפרץ בבכי והכל אני נורא במבוכה, ושנייה כי זה היה נראה לי כזה משהו שלא אסור לשאול, כי זה כמו בושה, זה כמו איזה כתם שלי, שאני לא יכולה לחשוף אותו, אני לא יכולה להראות כאילו את המקום הזה. אסנת קראה באנציקלופדיה לביטחון ישראל על הקרב שהתרחש בחווה הסינית לילה אחד מאוחר יותר, ובה נלחמה חטיבת הצנחנים הסדירה. הקרב בו נהרג אביה לא מופיע בספרי ההיסטוריה. היה זה קרב הישרדות, בו כל אחד לחם לחייו. הזחל"מים של הצנחנים נכנסו לצומת, את הטור הוביל נתן. במרכזה של הצומת ניצבו הטנקים הישראלים האשמים. דריכות עצומה הייתה תלויה בחלל האוויר. הלילה הואר באור המדורות של הטנקים. השקט שליווה את כניסתם לצומת היה השקט לפני הסערה. הגענו עד לאזור התעלה, ושם התנהל הקרב הגדול של שריון, ושאנחנו עומדים בתוך הקרב הזה ומחכים שאמנון ייתן לנו פקודות. שעה 2 בלילה בערך הטלתי על הגדוד של נתן
לכבוש את הצומת, השטח היה רווי באויב. קשה מאוד להמחיש בכלל את התמונה שהצטיירה בפנינו. זה היה יער של אויב. מאות ואלפי חיילים מצריים התרוצצו שם, ירו. ולחצו עלינו לצומת ולעשות את מה שהתכוונו לעשות, וזה לא היה קל, כי טנקים שניסו להיכנס לשם התפוצצו אחד אחרי השני. גדעון כנראה חיסל את הטנקים האלה בכניסה שלו, הוא אומר, עברתי את הצומת, ואז אנחנו מיד התחלנו, רצנו קדימה, גם השתדלנו לא לרדת מהכביש, והצלחנו לעבור את הצומת, ואז נתקלנו פתאום, עברנו את הצומת, נתקלנו לאש הגדולה. נכנסנו חזק פנימה בקצב, נסענו פשוט מהר. פה בדיעבד הייתה הטעות הראשונה, בגלל שחשבנו שבאמת הנתונים היו שהצומת הייתה נקייה, שאנחנו נעבור אותה בנסיעה. וכמו שנכנסנו לצומת, בלי שאף אחד אמר משהו, הבנו את כל הסיפור שאין פה עניין של לטפתח חוליות מצרים, יש פה הישרדות. היינו בלב מערב מצרי עם אלפי חיילים. התחילו בהתחלה דבר שאנחנו לא הכרנו אותו בכלל, זה היה הטילים. פתאום רואים גושי אש, כדור אש כזה רץ לאט, לא מהר, אף לא בקו ישר. לא היינו רגילים לטילים המונחי איכות האלה. אנחנו ישבנו על הדופן של הזחל, אני חושב שנסענו קילומטר וחצי, ועל יד הטנק של גלעדי שבער חטפנו טיל סגר. פתאום אני רואה אבוקת אש שעושה ואני אומר זה סגר. אני אומר לנהג יותר מהר. אני הצלחתי לקפוץ ולא הספקתי להתארגן, הייתה שם אש תופת, הם ירו עלינו מכל הכלים. היינו, אני יודע, אני מעריך 3, 4, 10 מטר כבר בכיוון מזרחה, אני שומע בום. הזחל הזה חטף עוד פגיעת תותח או עוד סגר אחד וכולו עלה למעלה להתנפץ. נתן ניסה להזיק את כל העולם, יש גם בחומר וכל העולם, זה מפקד החטיבה בעיקר, היו עסוקים עד מעל הראש בכל הדברים האחרים, אי אפשר לעזור. אתה זוכר את הקריאות בקשר של נתן אליך? בבקשה? אתה זוכר את הקריאות בקשר של נתן אליך? כן. מה זכור לך? בואו נמשיך הלאה. הייתה שם אש תופת מכל הכלים שבעולם. ואני מרגיש את הכדורים דופקים על הרצפה, והחול ניתז עליו. ואני רואה אותם דופקים על הדופן של הזחל. ואני רק חושב מתי יגיע הכדור שלי. וקפץ אליי איזה בחורצ'יק, ושכב עליי חצי לילה, ואמר אולי 2000 פעם, אשא עיניי אל ההרים, איפה יבוא את זה? לא הפסיק כל הלילה. ואני קם לטפל פצועים וחוזר אליו, התפילות האלה כנראה עזרו. נתן ניסה, הוא המשיך לנסות לברר מה קורה עם כל יתר הזחלמים, לא קיבל אף קשר עם אף אחד. זה לא היה טוב, מחכים, שום דבר לא קורה. וירדנו מהכלים, הקשר נותק בין הכלים, ואז נתתי בעצם הוראה, כל הכלים, כל האנשים, להתפנות, לנסות להיחלץ דרומה. אנחנו לא ידענו איפה אנחנו, אף אחד לא תדרך אותנו, לאף אחד לא היה מפה, ממש בניגוד לכל מה שלמדנו בסדיר. שמנו את המצרים בגב והתחלנו לברוח. אגיד לכם שאפשר להרים את הראש, אגיד לכם שנותנים צעקה, דוקטור פצועים, איך קמים מהשוחה, זאת בעיה. וכשמגיעים פצועים אני מרים את הראש ואני לא יכול לקום. המילה היא פחד. אבל כשאתה רואה פצועים ואתה הדוקטור, ואתה יודע שכולם מסתכלים מתי אתה קם, כי אף חובש לא קם לפניך, ואני צועק להם, למה אתם לא קמים? ותוך צעקה ככה קם.
המצרים התחילו לעלות עלינו. והתחלנו להתארגן, ונשארנו שם דוקטור הדס, אני ועוד חייל אחד, עם 2 פצועים.